אגורי. הנה הדאבל פאס, אולי זה יהיה השער השני של הפועל רמת גן. מנגה נמצא שם ואכן כובש. 2-0, ברגה 67, דוד מנגה עם עוד אחד. זה כבר השישי שלו העונה. איפה ההגנה של הפועל עכו? הוא זה שיקח את הביתה, יש לו כבר 5 שערים העונה לתומר סוויסה. סוויסה יוצא לדרך, עובר את החומה, סוויסה! איזה שער ענק! 1-0 הפועל באר שבע, בדקה 32, תומר סוויסה עם השישי שלו העונה. וזה השוויון! איזה ביצוע! נהדר של צ'רן, אנחנו בשוויון אחת. גדלופו, עזריאנה מהר. ריקן משתחרר מצוין, בועט! איזה גול! אבי ריקן! 1-0 לביתר ירושלים בדקה ה-13. ביצוע ענק של הקשר הנפלא הזה. אבי ריקן עם החמישי שלו העונה. והנה עכשיו גילי ורמוט עם הכדור, וזה מסוכן. ורמוט, טוטו מחכה לכדור שלו, ורמוט ננסה לעשות את זה לבד, גם מגיע וכובש! איזה שער גדול של גילי ורמוט! הללויה! שער גדול של גילי ורמוט, איזו פריצה גדולה ימינה, איזה סטארט, איך הוא עובר את השחקן שלו, כאילו הוא לא קיים בכלל. הוא מספיק קרוח כדי לבעוט את הכדור הזה בדיוק לפינה הנכונה. שער ראשון העונה לגילי ורמוט בקדנציה השלישית שלו בהפועל תל אביב. תראו את העבודה של הבחור.